הוא דובר עברית, שואב וגם שוטף את הרצפה, יודע לזהות שטיחים ולא להרטיב אותם, מזהה ויודע להימנע ממכשולים, גם כאלה נמוכים כמו גרביים וצעצועים, והכי חשוב, מתומחר במחיר מאוד זול ביחס לשואבים רובוטים אחרים שיש כיום בשוק. השיומי S20 פלוס, חברים, הגיע לישראל. בואו נראה אותו יחד. שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטה. אני שמוליק, והמוצר שהגיע אליי לסקירה הפעם הוא השואב הרובוטי השוטף החדש מבית שיומי, העונה לשם שיומי S20 פלוס. מדובר בשואב רובוטי המתומחר סביב 1,700 שקלים ונותן תמורה מעולה למחיר. השואב הזה מיועד במיוחד עבור מי שמחפש שואב רובוטי זול, ללא עמדת שירות בומבסטית, אך עדיין רוצה ליהנות משטיפה טובה של הרצפה, בלי להרטיב את השטיחים, בלי שישב לכם גרביים בטעות, ועם שליטה מלאה באמצעות האפליקציה. השיומי S20 פלוס מוגדר כשואב שוטף, הוא יכול לשאוב את הרצפה, לשטוף, או לשאוב ולשטוף באותה פעולה, הכל על פי בחירתכם. בתוך האריזה של השואב נמצא חוברת הפעלה בכל מיני שפות וגם בעברית, עמדת טעינה, כבל חשמל עבור עמדת הטעינה, את השואב הרובוטי שתכף נראה אותו יחד, מברשת צד שנחבר לשואב בהמשך, וזוג מטליות מקרצפות שגם אותן נחבר אל השואב. יש לשואב הזה רכיב לייזר בחלקו העליון המאפשר לו לדעת איפה הוא נמצא ברחבי הבית ולדעת בדיוק איזה אזור אתם רוצים שהוא ינקה. ניווט הלייזר מאוד מדויק ומאפשר לשואב לא לפספס אף נקודה באזור ששלחתם אותו לנקות. מתחת למכסה העליון יש את מיכל הפסולת ובחלק האחורי יש את מיכל המים שבו אנחנו ממלאים מים לצורך שטיפה. ואני שוב מזכיר, רק אם תרצו, זו לא חובה כמובן. בחלקו התחתון של השואב יש זוג גלגלים העוברים מכשולים של עד 2 סנטימטרים, חיישנים מונה נפילה מגובה, מברשת צד, גלגל קדמי שעוזר לשואב לנוע לכל מיני כיוונים, מברשת ראשית באמצע עשויה סיליקון משולב עם שיער, חיישן אולטרסוני לזיהוי שטיחים, זוג מגעי מתכת לטעינה בעמדה, וזוג מטליות מקרצפות בחלקו האחורי. מקדימה יש חיישנים לזיהוי מכשולים נמוכים, במפר, חיישן צד ופתחי הוצאת אוויר בחלקו האחורי. החיבור של השואב לאפליקציה היה מאוד פשוט, האפליקציה של מי הום הרשמית של שיומי, ולאחר ההתחברות אני ממליץ שתעבירו את השפה של השואב לעברית וגם תבצעו עדכון גרסה אם זמין עבורכם. אחרי שעשינו את שתי הפעולות האלה, פשוט נפעיל מיפוי מהיר ונאפשר לשואב ליצור מפה של הבית. האבק הרובוטי נמצא כאן. ועל כן, אין לחבות את שואב האבק הרובוטי כמו להתחיל משימה. לאחר שהשואב יצר מפה, תוכלו לחלק את האזורים השונים בבית. לשנות את שמות החדרים, לקבוע גבולות ואזורים אסורים לשאיבה או שטיפה, ועוד המון אפשרויות שמתעדכנות כל הזמן באפליקציה. לשיומי S20 פלוס יש 4 עוצמות שאיבה לבחירה, כשהגבוהה ביניהם היא 6,000 פסקל. ויש גם 3 אפשרויות לשטיפה, אתם יכולים לבחור בכל אחת מהאפשרויות לצורך הניקיון אותו אתם רוצים שהוא יבצע. זמן העבודה של השיומי S20 פלוס הוא כ-170 דקות עם סוללה בנפח 5200 מיליאמפר, שאיתה הוא יכול לשאוב ולשטוף את כל הבית. אצלי למשל הוא ניקה שטח של 3 חדרים, סלון ומטבח עם טעינה אחת על עוצמה בינונית. אם יש לכם בלגן בבית, גרביים ונעליים מתחת למיטה, ילדים קטנים שמשאירים צעצועים על הרצפה, או חיית מחמד שחלילה פספסה ולא יכלה להתאפק,
תשמחו לדעת שהשיומי S20 פלוס יודע גם להימנע ממכשולים כאלה, ובמרבית המקרים הוא יזהה את המכשול, יעקוף אותו וימשיך בעבודת הניקיון. לשיומי S20 פלוס יש גם חיישנים מוני נפילה מגובה, כך שתוכלו לשים אותו ללא חשש גם בקומה העליונה שלכם בבית. הוא ייצור מפה נפרדת לכל קומה, וכמובן לא ייפול מהמדרגות. במידה ויש לכם שטיח בבית, תשמחו לדעת שהשיומי S20 פלוס יכול להרים את המטליות המקרצפות עד לגובה של 7 מילימטרים, וכך למעשה הוא לא מרטיב את השטיח היקר שלכם. כמובן שאת מיקום השטיח הוא מזהה לבד, וזאת בעזרת החיישן האולטרסוני שנמצא בתחתית השואב. החיוויים הקוליים של השואב מגיעים במגוון שפות וגם בעברית. בכל פעולה הוא יודיע לכם באופן חגיגי מה הוא עומד לעשות או מה הוא כבר עשה. במהלך השבועיים שניסיתי אותו בבית, השיומי S20 פלוס עשה עבודה די מרשימה יחסית לשואב רובוטי מהקטגוריה של הזולים יותר שיש בשוק. הוא שטף וניקה כל אזור שהגדרתי לו בבית, ידע לחזור תמיד לעמדת הטעינה שלו, וגם דיבר אליי בעברית במהלך כל פעולה שהוא ביצע. הוא ידע להימנע ממכשולים שהיו על הרצפה, ובסך הכל נתן תמורה מעולה למחיר שלו. חשוב לזכור שהשואבים הרובוטים של שיומי מיועדים לקהל שמחפש מוצרים זולים יותר, עם תמורה כמה שיותר גבוהה למחיר, וזה בדיוק מה שתקבלו כאן מהשיומי S20 פלוס. אין לו מצלמה, אין מנגנון מיוחד להתמודדות עם פרווה ושיער, אין עמדה עם ריקון פסולת אוטומטית או שטיפה של המטליות, אתם צריכים לנקות אותן ולרוקן את מיכל הפסולת בעצמכם, אבל, ויש אבל, גם אין את המחיר הבומבסטי של כל שאר השואבים הרובוטים בשוק, שמתומחרים סביב 3,000 או 4,000 שקלים ומעלה, וכאן שיומי מנצחים ובגדול. זה בדיוק קהל היעד של שיומי, הצרכנים שמחפשים את המוצר הכי זול, אך כזה שעדיין יודע לתפקד מעולה גם במסגרת התקציב הזה. אז הגענו לסוף חברים, וזו הייתה הסקירה המלאה שלי לשואב הרובוטי השוטף, שיומי S20 פלוס, שנשלח אליי על ידי היבואן המילטון, אז תודה רבה ליבואן כמובן, ותודה רבה לכם שצפיתם. כמובן לא לשכוח אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק, ירשמו לערוץ היוטיוב שלי, זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן, למטה, או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני מלא יופיעו לכם כאן מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.